אני רוצה בכל זאת uh, לנצל את התאריך uh, ה-4 בנובמבר, למרות שמשפחתו שמשפחת, של ראש uh, הממשלה לשעבר יצחק רבין, זכרונו לברכה, ביקשה שלא יהיו טקסים. הזכיר לי, בזמן שצעדתי פה, אני מניח שכולנו יודעים uh, בדיוק איפה כל אחד מאיתנו היה, בזמן שהוא שמע, ואני לא אכנס לזה, אני זוכר הייתי בן איזה חמש, שש, משהו כזה, uh, וזה גרם לי היום בבוקר לחשוב לאן, uh, איפה היינו, לאן הגענו. אני רוצה עדיין להזכיר לכם שאומנם אנחנו מנסים לטשטש את ההיסטוריה ולפעמים אה, יש לנו זיכרון מאוד קצר, אבל אני רוצה להזכיר לכם מי שהיום הוא שר לביטחון לאומי שהסתובב עם הסמל של אה, אה, מכוניתו של ראש הממשלה. אני רוצה להזכיר לכם שבחקירתו של יגאל עמיר, שהרוצח הוא ציין את השם איתמר בן גביר, אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל זה משהו שהרבה אה, שוכחים, ציין את השם איתמר בן גביר כפעיל ליכוד בחקירתו, ובתשובתה של החוקרת שחקרה אותו, היא אמרה: כן, אנחנו מכירים. הוא ציין אותו בקונוטציה של מישהו ששמע שהוא רוצה גם לעשות את המעשה שהוא עשה. אני רק רוצה לציין את זה כי אני לא שוכח את מה שהיה, ובטח לא את מה שקורה היום, וזה חלק מההליך שמתרחש במדינת ישראל. ואני רוצה לומר עוד משהו שיצחק רבין עשה, כמדומני, לדעתי, בשפרינצק, גם ב-94' לדעתי זה היה, וישב לצד הרמטכ"ל לאחר, לאחר, לאחר המבצע שכשל לחילוץ נחשון וקסמן, זיכרונו לברכה, ואני מצטט בפרפרזה בראשית דבריי שהרמטכ"ל יושב לצידו. בראשית דבריי אני רוצה להביע תנחומים למשפח, למשפחתו של נחשון וקסמן. אני רוצה להשתתף ביב, באבל משפחתו של קצין הסיירת שלא אוכל להקריא את שמו. אה, לימים אנחנו יודעים שזה סרן ניר פורז. אני כראש הממשלה ושר הביטחון נושא באחריות להחלטה על הפעולה שבוצעה כנגד מחבלים. תסתכל, אדוני היושב-ראש, ותסתכלו, חבריי חברי הכנסת, ראש ממשלה שאומר את הדבר ה-obvious, ברור לכולנו, אבל 395 ימים אחרי מה שקרה לנו, אני עדיין לא הצלחתי לשמוע את ראש הממשלה אומר את הדבר הכי פשוט בעולם: אני אחראי. ובהקשר של כל הפרשיות הביטחוניות, אני רוצה לומר לכם, חבריי חברי הכנסת, אל תופתעו, גם אם ראש ממשלת ישראל יצולם ויוקלט שהוא עצמו מוסר מידע לאויב, או מוסר מידע לעיתונאים, uh, או מדליף מצגות מצוק איתן, או כל הדברים האלו, יוקלט, שני משפטים אחרונים, יוקלט ויצולם, עדיין מכונת הרעל תצליח לצאת מזה ולהגיד: הוא לא ידע, הוא לא אחראי, הוא לא שמע, זה לא הוא, הוא לא עסק בלשכתו, הוא לא יודע בדיוק מה קרה עם ההטרדות המיניות, הוא לא יודע מה קרה עם הצוללות, הוא לא שמע על המניות, הוא לא יודע על המתנות. הכל קביל. שום דבר לא מזיז אותו. אין. האחריות זה ממנו והלאה. וזה, אדוני היושב-ראש, הכשל המנהיגותי הגדול ביותר בעם היהודי לדורותיו, זה בנימין נתניהו. אפס של מנהיגות.